היי חבר'ה, אני אביב, אני מאמן חדש פה, מאמן של קבוצת כפר סבא, כמו שאתם רואים, אנחנו בפארק של כפר סבא. אני אגיד לכם את האמת, אני כמו כל המדריכים, התחלתי ביחידה מובחרת, ואז כמו כל המדריכים נפלתי מיחידה מובחרת, הגעתי לפלסר 7, אני לא אדבר עליהם. יש הרבה דברים שלמדתי בשירות שלי, שאני רוצה להעניק לכם. זהו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל את האימון, נעשה קצת כוח ו... יש לי קצת פחד, שנייה אני חוזר. יובל, יש 3 אנשים באימון, שברנו שיא! עזוב אותך שטויות, אביב. הבן שלי כרגע מטפס על ספה. מאחורה. טוב חבר'ה, היום אנחנו נפגשנו כדי לדבר על מחקר סין. מחקר סין זה ספר שנכתב בשנת 1967 על ידי הסינים, לפני הספירה כמובן. כפי שאנחנו יודעים, הסינים הם עם מאוד חכם, לא מושפעים מהתרבות האמריקאית, הם לא אוכלים את השטויות שהם אוכלים, זאת אומרת, הם לא אוכלים המבורגר, הם לא אוכלים שניצל, הם לא אוכלים פיצה. כפי שאמרתי, הם לא אוכלים את מה שהם אוכלים, הם אוכלים רק קינוע, הם אוכלים אורז. מה יש לו? מה קרה? מה הולך? אני יודע מה לעשות. כן, אז איפה היינו? אמרנו... ההתמודד הראשון, טאובה. אני טאובה ואני מטורף! תודה רבה, דורון. אהלן, אני דורון ממן, ואני מתרגש ככה, יש לי אש בעיניות. אחריו, אביב. די, יש לי פחד קהל, די. וכמובן בסוף, אלעד. אני אלעד, המצאתי אפליקציה, נדבר איתכם על זה אחר כך. אז מה? עמד פה הרבה? מה? עבד פה הרבה? חבר'ה, בגיל הבא, כמו בסוף כל אימון, רואים את הדיונה? ובוחן 10, צא! השארתי את הגז בבית! יואב, אתה רואה אותם? הם מסוגלים. תראה להם מה זה. תסתכל למעלה שם. אתה רואה? זאת האישיות שלך. לך לגלות את עצמך. אנחנו היום מבצעים אימון התגנבות. צריך להיות בשקט.